ברוכים הבאים למשחק הציורים הנוראי. עכשיו אתם בטח תוהים לעצמכם מה זה, למה אני יושב פה והוא יושב כאן. ובכן, הפעם זה פרק הנקמה, סוף סוף אחרי כל הציורים הנוראים שאור פז האכזר דרש ממני לצייר. The tables have turned, או במקרה הזה המיקום בספה. מה שקרה זה שעכשיו אני הצעתי רעיונות. עכשיו הרעיונות שלי הם לא נוראים, זה רעיונות בסיסיים שכל פעוט בגנון יכול לצייר. יש דברים קשים, אני בטוח. יש כאן דברים קשים, יש כאן דברים שפעוט יכול לצייר, והמטרה היא להשפיל אותך, כי זה פרק הנקמה שלי. איתנו יניב חפץ. הנקמה, אני סובל יותר. הוא הנקמה פה. זה למעשה פרק מראה לפרק הראשון של משחק הציורים הנוראי שבו יניב היה האורח. אתה מצייר על סמסונג גלקסי נוט 10 פלוס, שזהו מכשיר יוקרתי ועוצמתי, ואיזה בזבוז אינסופי שאתה זה שמצייר עליו. בואו נתחיל. ואני אתן איזה חסות קודם? יאללה, תן איזה חסות. יאללה, זוז. בחסות סמסונג גלקסי נוט 10 פלוס. הכולל טכנולוגיית מולטימייק שמאפשרת לפקס את הסאונד על ידי לחיצת כפתור, וגם הוא בצורת מלבן. חדשני אבל זה. טוב, בואו נתחיל. דיסקליימר קודם כל, אני אמנם יודע לצייר, לא מדהים. אור לא יודע לצייר בכלל. עשיתי לו דברים פשוטים ודברים ממש קשים, בוא נראה על מה הוא ייפול. מה אתה מערבב לי את זה? מה זה משנה? אני בוחר את כולם בסוף. אני אכין את הטיימר. אני יותר נהנה בצד הזה. נכון, אני יותר נהנה בצד הזה, בוא נתחלף לנצח. אוקיי, בוא נהנה מהצח. אוקיי. זה כל כך... זהו, זה כל כך מצחיק אותך. זה כל כך מביך לראות את זה, אחרי זה שאני נותן לך לראות את זה. אוקיי, מוכן? תזכור, כן. תזכור. אוקיי. אנחנו מסונכרנים, יש פה... כן. מוכן? אני יודע, אני יודע. וגו! אוקיי, זה בגט? זה קשיר? שני בגטים. אתה מפתיע אותי, אתה לא רע. בינתיים זה נראה פחות או יותר כמו שאני מצייר. זה לא רע. אוקיי, זה תולעת? אה, פה הפסקת? לא, תמשיך. מה? זה ה... חץ. מבחינות הוא סיים. חץ. זה ה... חץ. אתם עושים תלת מימד. נו, כן, זה, יניב. מה זה? יו, אלוהים. איך? וואט? איך אתה נותן לי לעשות דברים כמו זיכרון של ברבור, ואתה מסוגל לעשות את זה? מה אתה עושה? מחקת עכשיו משהו? טוב, זה הריר הזה של התולעת? זה התחיל טוב! זה סנדוויץ'? כן! או לא! איך זה סנדוויץ'? או... 5 שניות לפני הסוף. שכחת? יש לך רק את הלחם למעלה? לא, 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 לא. תפוסה אחת, אין את שאר. לא, זה הלחם למעלה, זה היה למטה. הבנתי את זה, אבל זה לא מספיק. למה זה לא עובד יותר? לא משנה, טוב. זה הסלמי. וזה מה שעשיתי פה, זה סנדוויץ', כאילו עשיתי את זה מטופ ויו. ואז שם מבזים עגבנייה וזה, ואז חיסיתי אותו עם עוד... אה, ברור, ברור. לא הבנתי את זה בכלל, אני מבין מזה. איזה אידיוט. רגע, אנחנו נקודה. זה לא אפשר שאתה מקבל שתי נקודות, אם אתה צודק, אנחנו אחת. טוב, מוכן? מוכן לבא? בוא נה, זה... 1-0. 1-0, כן, אתה רד מהסוס. בסדר, בסדר. רד מהסוס, יא חביבי. חכה, חתיכת חילה. לא, לא, לא. צריך להרבה, זה זה, לא טוב. נו. אוקיי, יואו, אני אף פעם לא עושה את הדברים האלה, לא יודע. אתה מוכן? כן, אוקיי. וגו. גו. זה רק יניב טוב, שיהיה לך ברור. אני רוצה שיהיה לך ברור שזה לא כי אתה טוב. בצעת עין? שמע? אני לא רוצה ל... ליצן? איט? אבוקדו, אוקיי. זה פיראט בתור אבוקדו? זה רפרנס לפרק הראשון? מי שעוקב יודע? אני חייב להגיד ש... שוב... אוקיי, זה איש עצוב. זה אבוקדו עצוב? כן, נתן לי לך דברים קלים מדי, זה לא פייר. אתה נותן לי זיכרון של גיישה. מי? מה בי? לא, לא, אבוקדו עצוב והקונספט של זמן קשים באותה מידה. לא נכון, לא נכון! יו, טיפול אחד קשה. יו, זה לא אחד קשה? מה, אני רועד פה, זה מפחיד השלב הזה, קשה. איך זה מרגיש? האמת שזה כיף, יש לזה את הדבר הזה של כשאתה מצייר כאילו גרוע, כשאתה עושה קו, אז זה לא כמו במציאות שזה עושה קו מכוער, זה כאילו הופך את מה שאתה עושה לי יפה. כן, זה מתקן. אז הכתב שלי כאילו נסבל. זה נסבל? תשמע, אתה מקשה עליי עם ההשפלה הפומבית שלך, כי אתה מצליח, זה מאוד מעצבן אותי. אוי, יאללה. מוכן? כן, כן. מממיה, מממיה. תביא כבר, יאללה. תביא קטן עליי כבר.
אוקיי, זה בן אדם בתוך קופסה, בית. כל כך רע. נו, קדימה, קדימה. You can do it. דלת? דלת? עסקת מזה דלת. אני לא יודע, אני מוותר על פרופורציה. אני גם רוצה לנחש. X-Mix Dricks, זה ה... איך קוראים לזה? כוכב בריבוע? אוקיי, רקורדינג. זה וידאו, זה מצולם, זה פריים. יפה, יפה, אני אוהב מה שאתה עושה. הדרום, צייר, פרספקטיבה, פוקוס, לא בפוקוס. הוא כל כך קרוב, אין דיאט כל כך רחוק. או, איזה תענוג. 5, 4, 3. זום אין, דולי. לנספלר שוב. כן, ההגדרה הייתה קומפוזיציה גרועה. יפה, אהבתי את הגריד וזה. ידעתי את הרול אוף טרנס, ידעתי שאתה מגיע שאתה אוהב את זה. זה לגמרי ברמת אור. נכון, זה אחד קשה, זה מה קשים. אני לא יודע למה זה כל כך רע, זה ממש קשה להיות פה ולעשות את הדברים האלה. אני לא אומר כלום, שום דבר רע עליך כשאתה פה. מוכן לבא שלך? מוכן איזה אלי אברבי. יאללה, די, לקחתי. אוקיי, קוואן. אתה אין לך מה להתלונן. גו! חברים, שירו איתי. זה מה שקורה לצ'יטרים. זה מה שקורה לצ'יטרים. צ'יטר? למה שאני אגיד לך מה זה? תשמע, בינתיים זה מפתיע אחור. נראה טוב. אוקיי, זה אני. שמע, אני לא בטוח עם העובדה שזיהיתי, זה טוב לנו או שקצת... לא, זה כאילו איזה גוח חכם, הוא עשה את הרמת גבה הזו, יואו! אני לא מבין למה הגבה השנייה היא הפוך, לא, אי אפשר... יואו! 3-2 לנו, יואו, אני לא מאמין, זה לא מפה יותר טוב, אבל זה כזה קל, זה כזה קלים! זה נחשב בקלים או בקשים? זה ים בינוני, כי זה עוד לצייר. יש לו קשה, יש לו קהל, לא, אבל זה לא, זה רק קשים. טוב, בסדר, בסדר, נו, יאללה. יאללה, תן, בוא, תן, תביא איזה חשב. אני יכול? אוקיי. סמסונג, בחסות סמסונג גלקסי נוט 10 פלוס, כולל תוכנת עריכת וידאו מובנית ומסך. זה חשוב מסך. תוכנת וידאו מובנית פחות שימושית אם אין לך מסך. יש להם את כל הפיצ'רים הייטק האלה ומסך. זה לא פייר חברים, זה לא פייר. זה היה אמור להיות הרידמפשן שלי, זה היה אמור להיות הרגע שאני מתענג עליו כל לילה לפני שאני הולך לישון. איך זה אחד? אוקיי, יאללה, גו! רק, לא, אוקיי. ארנב. עזוב, דלג, אני לא צריך את ה... כמו טוב שתצייר לי את השפם שלו. ארנב מחזיק, אוקיי, בקס בני, ארנב עם גזר. אולי זה שפן? כן, כן, לגרפתי את נו... כסף, ארנב מוכר לארנב אחר גזר. סחר בגזרים. ארנב קונה גזר שחור בשוק הכתום. איזה תענוג. יאללה, 19 שניות. אוי, בואי. מה? ארנב מצייר, ארנב... ארנב רושם צ'ק לארנב אחר על הגזר שהוא קנה ממנו. 4, 3, 1 וזהו. אוי, זה לא גזר, אין זה לא גזר. חבל, היית כבר קרוב. מה, איך אפשר? איך אפשר להסתכל על זה? רגע. ולא להבין. מה זה אם זה לא גזר? זה בגז בני, קונה עיפרון מבגז בני אחר.
אבל יפה, אמרת בגז בני, עכשיו. היית, מה זה קרוב? שמע, זה שכאילו אמרת בגז בני, זה שהבנת ארנב מזה, מה זה? איך הבנת מזה ארנב? זה כן, אני יודע... כי אור הוא אדם פשוט. כי אני יודע להעביר את הפיצ'רים הנכונים. זה היה, זה היה מדהים. זה היה אחד הקשים, והפסדת, ויופי, כמו שצריך. זה רק מוכיח, צריך קשים. נקמה אמיתית תהיה אם אור צריך לצייר לך. צייר לי. לא לי. אה, שמי תחריף כבר, לא. יאללה, לא, לא, זה הוא נוקם בי עכשיו. ליצירות האבסטרקציות. למה? זה פיצ'ר אחד. אתה יודע שתראה, יש לך פה גם מחשב... טיימר. טיימר. יש לך שעה. ואתה יכול לעשות עם זה שיחות. נכון. מה עוד אתה רוצה? מה עוד צריך? לא מציינים 4,000 פיצ'רים אחרים, אבל את הטיימר אתה מציין. בסדר, בסדר. זה זמן טוב לציין אינסטגרם אם אתם רוצים. יש פה את האינסטגרם שלנו וגם של יניב. יניביזם. כן, כן. אם אתם אוהבים משחקי מילים נוראים שאולי יצחיקו את אבא שלכם, אז בבקשה. הוא לא מרוצה. אני מרוצה מאוד. אם הם יצחיקו את אבא, אני מרוצה. אתה מוביל בנקודה. אני מוביל בנקודה? זה 4-3, כי פעמיים טעינו. נכון, מוביל בנקודה. אז אנחנו צריכים לקחת את שני אלה. שני אלה, כן. תשמע, זה מלחיץ להיות בצד הזה. אוקיי. אני לא יודע, צעיר אבל. מה לעשות, חביבי? טוב, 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 נו, מה לעשות? נותן לי דברים כמו זיכרון של כיסא, ועכשיו בן זה הוא התלונן. יאללה, נו, וגו. אוקיי, אני מתחיל. ריבוע, זה שולחן פסנתר, פסנתר עם זנב. אוקיי, זה לא חתול, כי זה לא משולש למעלה, זה כלב. עכבר, פיל. גמל? זה גמל? כי יש לו דמשת. מה אתה מנסה לעשות? לזרוק חיות, להמשיך? מה זה? אני רוצה את זה במוסגר. מישהו יכול להכין לי חולצה של זה? אוקיי, זה מזוודה. אתה עוד אמור עליו, לא צריך לשחורה, אתה צריך לזמן. אוקיי, זה מישהו הולך לעבודה? זה חיה הולכת לעבודה? זה מדהים. זה רואה חשבון עם עין? לא יאמן. זאת חיה. שלוש. אני אתן לך עוד קצת. אני אתן לך עוד קצת. צו? זה צו? אני נותן לך... עכבר. אריה? לא. חתול? זה כן חתול? אוקיי, חתול. זה החתול שהולך לעבודה. חתול עובד. חתול בשק. זהו, נגמר. לא! זה החתול בשק. זה חתול איש עסקים. מה זה? איך זה חתול? רק כמו צער, רק כמו חיפושית. לכל חתול יש קרניים, אתה לא יודע. יש לך שני חתולים, איך אתה יודע את זה חתול? אני לא מצייר אותו עכשיו. אפשר רגע להתמקד בכל זאת בחתול האחרון שציירת. יש לו שני מחושים בצד אחד, שלוש בצד אחר. נראה לי עין באמצע, קומקום שלך. אני אסביר לך, זה כי ניחשת את זה באמצע, אז פשוט זנחתי אותו. מעולה, אז סבבה. תשמע, עכשיו אתה בכל מקרה תנצח, כי נשאר עוד אחד, אז אולי תעשה, בוא הכל או כלום. הכל או כלום. 20. 20. 20. מה זה 20? תן את הכי קשה שלך. יאללה. אולי אני אתן חסות. יאללה, תביא. 6 שקלים חדשים בחסות סמסונג גלקסי נוט 10 פלוס. הסמארטפון שהוא לא רק נראה טוב, אלא גם... הוא נראה טוב. לא יכולת לחשוב שהוא יותר טוב? לא יאמן. השישה שקלים אנחנו מקבלים בשני כלים? אני לא יודע. בוא קודם, אל תקפוץ לזה. בוא נתאם ההפקה אחר כך. הבנתי. צריך להוציא חשבונית אחר כך, צריך להבין איך מעבירים סכום כזה, סיפור. ומוכן? גו! מישהו שהוא לא אור. מישהו חוזר בזמן, מה המורכבים שעושים פה? עוד פעם? איש בכלא, אני לא יודע למה סורגים על הפרסד, אבל זה יכול להיות, נכון? גשם. אוקיי, זה עדיין בצילום. אני אוהב את הניחושים. ניחושים יותר טובים מהציור הזה. נקודת מגוז. וואי, ניחשתי את זה גם פעם בקדנת. וואו, מתחיל מההתחלה. 30 שניות. 30 שניות הכל או כלום. אוקיי, זה לפריים, נכון? זה קשור לפריים. 30 שניות הכל או כלום. טוב. טרמפולינה. 20! איש קופץ על טרמפולינה! לא, עזוב את האיש. אז הלו, הלו. פוקוס,
זה כאילו... שמונה, שבע. גורל. לא, רגע, תן לי עוד שנייה. ו... לא, לא, תן לי עוד שנייה, יש לי אחי. רגע, אני נותן לך חצי דקה. תן לי עוד 10 שניות. שתוק, אני נותן לך 15. לא, אל תגיד 10, אתה לא נותן לך 15. אוקיי. הוא כבר נתן 30. יאללה, 15. אוקיי, אני אצלו. יאללה, אני וכל עליך. ו... איש... שוב. איש הומלס. לא. שתיים. איש מריבו שמסביבו. לא, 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 לא. זה, אני מצטער, חבר'ה, נגמר. נגמר. אופ, די, זה. די, מספיק. אני לא בטוח אם אני רוצה לדעת מה. זה, ואז אתה מצלם, ואז אתה הולך לאפטר אפקטס, ואופ. אתה לא יודע. גרין סקרין? כן. גרין סקרין מבלי שיכול להשתמש בצבעים. זו הייתה הגדרה שאתה באמת נותן. זה משהו אמיתי שאתה נותן. אתה נותן דברים כמו גרין סקרין מבלי להשתמש בצבע. איך אמורים להעביר דבר כזה? לקחתי את הזמן מהתחלה עם כל הטרנספרנסי ברקע. טרנספרנסי, איפה הוא יודע? עשית טרנספרנסי של PNG לפוטושופ. יודע את הדברים האלה? טוב, זה הכל היה פעם, תודה רבה לי. מה רגע, מה, זה שהוא ניחש בסוף, זה לא מקנה לי איזה נקודת? לא, הוא לא ניחש בסוף! אתה נתת לו את התשובה, אבל זה לא לנחש. בכל מקרה, תודה רבה, זה היה משחק הציורים הנוראי. נראה לי שאתה קיבלת את הנקמה שלך. אני קיבלתי את הנקמה שלי, and then some. תודה רבה לסמסונג שבטיפשותם המלאה נתנו לנו את המכשיר המדהים הזה רק כדי שאור יצייר עליו צו חתול או מה שזה לא היה. כל הכבוד, תודה רבה ליניב. ליניב, אתה רוצה להגיד משהו לסיום? אני לא רוצה לחזור. הוא בצדק. יאללה, ביי. כן.